איזה ביצוע אתם מעדיפים? את זה? הכל יחזור למקום, ניפגש נשיר בירקון, ונוכל סוף סוף להתחיל מחדש, נקים מלוכלך, הלוואי. או את זה? תגיבו 1 או 2. איזה ביצוע אתם מעדיפים? את זה? הכל יחזור למקום, ניפגש נשיר בירקון, ונוכל סוף סוף להתחיל מחדש, נקים מלוכלך, הלוואי. או את זה? תגיבו 1 או 2.